היי, אני רז טחן. וב7 חודשים האחרונים לצערי הרב, אני אלמנתו של רני טחן, שנהרג בעזה ב-18 לנובמבר. ולהבדיל, ושיהיו בריאים, אני אמא שלי נתן בן 9, אלוני בן 7.5, נטע רחל בת 5 ונועה סטלה בת 2.5. ב7 לאוקטובר רני הודיע לי שהוא נוסע למילואים, להיות הגיבור הזה שמציל את העולם. למרות שהוא פוסט-טראומטי, פטור ממילואים, הוא לא צריך לנסוע. אבל הוא לא היה יכול לדמיין מציאות שהמדינה שלנו והמשפחה שלו צריכה שהוא יציל אותה והוא לא יהיה שם. והוא נסע. וזה רני. יש לו משימה. הוא עושה אותה. הוא משלם מחירים מאוד גבוהים, ובסוף הוא ואנחנו שילמנו את המחיר הכי גבוה. ואנחנו במקור מהצפון, והמלחמה הזאת גרמה לנו לברוח מהצפון, והיום אנחנו גרים בקיבוץ העוגן שקלט אותנו עד 31 לאוגוסט. זו הדרך היחידה שלנו להישאר פה. בשבילנו ובשביל רני זה לקנות פה בית. ויש כאן בית אחד שהוא שלנו, שמחכה שנקנה אותו. והוא עולה 5 מיליון שקלים. ו5 מיליון שקלים זה מלא כסף. אבל זה האור שלנו. ומגיע לנו אור. ומגיע לנו עוגן. אז אני אבלע את כל האגו ואת כל הקשיים שלי, ואני אבקש מכם עזרה. אני אבקש שתעזרו לי שיהיה לנו סוף קצת יותר טוב. סוף טוב לא יהיה לנו, רני מת. אבל שיהיה יותר טוב. כי מגיע לנו, ומגיע לרני לדעת שהסוף של המשפחה שלו הוא קצת יותר טוב. אז תודה שאתם פותחים את הלב, ואמן וגם תפתחו את הכיס, ותעזרו לנו.